ראיתם פעם שביהדות רדפו אחרי נוצרי ואמרו לו בוא תהיה יהודי? לעולם לא. הפוך. גוי שבא להתגייר, אתם יודעים מה אומרים לו? אל תתגייר, לך. מה? אני רוצה להיות יהודי. לך, תשאר גוי, לך. עזוב, לא כדאי לך. היום, אם אתה מקיים 7 מצוות בני נוח, תראה כמה יש לך, רק 7. עבר מן החי, אל תאכל. מה, אתה חייב לאכול את הבהמה שהיא חיה? שחט אותה, לא צריך לשחוט, לא צריך הרב מחמוד. גם הרב מחמוד בסביק בשבילך. קח פטיש, תן לה בראש. אין. נחירה מותר לגוי. יכול להכניס את הראש בדלת, לסגור לה את הדלת על הראש, לחנוק אותה ושתמות. אין מצוות. קח סכין, קח רובה, מה שאתה רוצה, זה לא מעניין. תורה לא ציוותה אותו, רק שלא יאכל עבר מן החי. אל תחתוך לה את היד באמצע שהיא חיה, תאכל לה את היד. אל תהיה קניבל. עבר מן החי, ברכת השם, לא לקלל כלפי מעלה. גזל, אל תגנוב. דינים, יהיה להם חוקות משפט, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. זהו. אם אתה שומר את 7 האלה, יש לך גן עדן. לא צריך שולחן ערוך. ולא צריך הלכות שבת, מותר לך לחלל שבת, יש לך מצווה לחלל שבת. גוי ששומר שבת חייב מיטה, זה בדיוק הפוך. תחלל שבת, תעשה מה שאתה רוצה, תאכל נבלות, טרפות, שפנים, אורז לא צריך לבדוק, תאכל אותו עם תולעים, אח שלי. המלצה חמה מאוד, יצא לך מוקפץ, חבל על הזמן. מה שאתה רוצה, אתה יכול לאכול הכל. עזוב, אל תחזור בתשובה, אל תתגייר, חבל לך, זה צרות. תרי"ג מצוות עם מיליון מיליון הלכות וסעיפים ודתי סעיפים. למה לך? כל גוי שבא להתגייר, הם למצים לו לא להתגייר. רק אם הוא לוחץ חזק מאוד, מתאמץ, אסור כבר לדחוק אותו. זה הדת היחידה שיש בעולם כך. כל דת, בוא אלינו! הם יכולים להרוג אותך בשביל שתהיה איתם. היו הורגים יהודים כדי שיבואו להתנצר. אתם תפסתם פעם בחיים שלכם דתות מעוותות כאלה שמחריכות אותך להיות כמוהם? מה הדת שלך שווה שאתה צריך לרסק לאנשים עצמות כדי להיות כמוך? רק בתורה שלנו יש את האמת. אתם רואים? פעם היה איזה כומר אחד שכל הזמן היה מבחת למלך את המוח. כל הכמרים כל הזמן היו שונאי ישראל. מבלבלים את המלך את המוח שיגרש את היהודים ויענה אותם. אז היה פעם איזה כומר אחד. שניגש למלך ושיגע אותו, היהודים ככה, והיהודים ככה, והיהודים ככה, והיהודים ככה. אמר לו, המלך, תפסיק לבלבל לי את המוח, יש לי יועץ יהודי ויש לי אותך. הוא חכם ואתה אהבל. מה אתה רוצה שאני אעשה? זה אמת. אמר לו, אדוני המלך, עזוב אותך, זה הכל חרטה, אני יכול להוכיח לך שיהודי מוכן למכור את הדת שלו בשביל כסף. אמר לו, המלך, תפסיק, נו, אני לא מכיר את העם הזה, הם נהרגו בשביל הדת שלהם. אמר לו, אדוני המלך, בוא איתי. בוא איתי ואני אוכיח לך. בוא. עולים על העגלה, המלך והכומר, בבגדי אזרחים כמובן, מגיעים לרחוב היהודי ופוגשים יהודי עגלון קשה יום שבקושי מביא פרוטה הביתה בסוף היום. ניגש הכומר ליהודי. יהודי! כן? רצונך שאתן לך 10,000 זהובים? העיניים של יהודי נדלקו. 10,000 זהובים? אפילו 10,000 זבובים לא היה לי בחיים שלי. זהובים, אפילו ראיתי זהוב איך נראה. 10,000, אמר לו, על מה? אמר לו, פשוט. בוא, תהיה נוצרי, ואני אתן לך 10,000 זהובים. מה אתה אומר? היהודי עוצר, חושב, והכומר עושה למלך ככה, הנה, תראה, הוא חושב, עוד רגע הוא יבוא. והיהודי חושב, חושב, ובסוף עוצר, אומר לו, אני לא מוכן. למה? אמר לו, תראה, אני אגיד לך משהו. אני לא מבין יותר מדי, אני עגלון. אני מבין רק בסוסים. אבא שלי היה גם עגלון, ואבא שלי לימד אותי כלל. אם מישהו בא למכור לך סוס, והוא אומר לך, תשמע, אני אתן לך את הסוס שלי, ותיתן לי את הסוס שלך, אני אוסיף לך כסף, אל תסכים, כי אם הוא רוצה להוסיף לך כסף, סימן שהסוס שלו חולה לך, תדע איזה מחלה יש לו. אם יגיד לך, קח את הסוס שלי, תן את הסוס שלך, תוסיף לי כסף, תסכים. אומר, אתה הצעת לי להחליף דת בדת, ואתה רוצה להוסיף לי כסף. אבא שלי אמר לו לקחת את זה, מי יודע איזה מחלה יש בדת שלך? אני לא לוקח. המלך התחיל לצעוק, הכומר עצמני, אומר לו המלך, מה אתה רוצה? פרפר אותך. קרא המלך ליהודי, אומר לו, בוא הנה, אתה רוצה 10,000 זהובים? אומר לו, כן, קח, לך. הכומר, אדוני אומר, שתק, שעה חזרה לארמון, אבל, בשנייה פרפר אותך, טמבל. מי יודע איזה מחלה יש בדת שלך? הוא לא יודע איזה מחלות יש בדת שלו. צפדת, שאלת, קדחת, חרחור. כל הגיהנם של כל המחלה שהייתה במצרים עם תוספת של מיליונים. הם הולכים ומיסיונרים, הולכים ומסתובבים בושה לפרצוף שלהם. מסתובבים פה בארץ שלנו עם ברית חדשה. עם כל מיני חוברות על הנצרות.
על יהודים משיחיים, זה נצרות גמורה. מנסים להעביר יהודים על דתם ועל דעתם עם כסף. עם מה לא? הייתם פעם שאנחנו עשינו את זה לאיזה עם? חוצפנים נכנסים לארץ ישראל, באים עם מטוסים באלפים, יש להם ים של תקצוב מהעולם הנוצרי. ועולה אנשים קשי יום ומשלמים להם כדי שיבואו ויתבלו לנצרות. הצילני נא מיד אחי, מיד אסב, רבותיי, המלחמה הזאת היא מלחמה עיקשת של שנים. זה לא מלחמה בת יום ולא בת יומיים. ואתה הולך לחגוג לי בסילבסטר של אסב, אתה קולט? אתה חולגג ביום של אותו איש שקראו לו סילבסטר, ימח שמו ויאבד זכרו, איש שחקו עצמותיו בקבר, שעשה צרות צרורות ליהודים במשך שנים, ושמרו את צוואתו לעוד שנים.